מצטרף אלינו את חברת הכנסת ציפי לבני, המחנה הציוני, שלום לך. שלום רב. מגיעה ישר מוועדת חוקה, חוק ומשפט. אז קודם כל, מה עמדתך העקרונית בסוגיה הזו, ואיך נראה לך הדיון שם בוועדה? אני מתנגדת עמוקות לחוק ההדחה הזה. זה חלק מקמפיין שנתניהו מנהל, שמקצין גם את החברה הישראלית. הוא אמר בבחירות, ערבים, עמותות שמאל, ממשלות זרות, מאז הוא בועט בממשלות הזרות, העביר חקיקה נגד עמותות, ועכשיו מבקש לרכב על הגל גם נגד הערבים. הוא דווקא אתמול הביא דוגמאות מפרלמנטים זרים על מנת להוכיח שגם שם יש הליך של הדחה. אז למעט העובדה שבפרלמנטים זרים הליך ההדחה הזה נעשה על רקע עבירה פלילית ולא על רקע עמדות. ואם מדובר בעבירות פליליות, מצידי שיכנסו לכלא. אני תמכתי גם בסעיף 7א וגם בזה שחנין זועבי לא תתמודד בכלל לכנסת הזאת. לא עליהם אני מגינה היום, לא על הערבים. אני מגינה על הדמוקרטיה במדינת ישראל, ועל זה שמה שנכון ואפשרי וקיים בחוק זה למנוע מהם להתמודד, ואז הציבור יכול לעשות הבחירה שלו, ולא לקיים בכנסת הזאת תהליך מהסוג של הישרדות, שבו מתכנסים בלילה ומחליטים את הלפיד של מי אנחנו מחבים באיזה ערב. אבל לכאורה יש הרבה מאוד סייגים שמגבילים גם את כוחה של הכנסת וגם את הקואליציה. אין שום סייג, יש רק רוב מינימלי. ומאחר ואנחנו נמצאים בתהליך שבו נתניהו גם משכנע שלא רק חברי בלד מתוך הרשימה המשותפת הם מסוכנים למדינה, אלא כלל הערבים וכלל השמאלנים ובכלל כל מי שלא חושב כמו, זה רק עניין של מספר. במשל, על מה שנאמר, החלטנו כבר מי אתם, רק נתווכח על המחיר. נתניהו עושה כאן חוצה קווים אדומים ברמה העקרונית, המוסרית, הדמוקרטית. עכשיו הוא נותן לנו להתווכח על המחיר. הדיון עכשיו, לעומת הדיון הראשון, היה, אני מוכרחה לומר, יותר דיון של תוכן ופחות של צעקות, אבל אני אומרת לך את מה שגם אמרתי בדיון. אני טרחתי וביקשתי לבוא ולדבר, לא כי אני חושבת שזה ישפיע, זה משחק מחור מראש, הממשלה כבר החליטה, אבל יש רגעים שאתה אומר לעצמך, מתישהו אני רוצה שהילדים שלי, אולי הנכדים, כשהם ישאלו איפה אמא שלכם הייתה ברגע הזה שבו הכל יידרדר, שלפחות זה יהיה כתוב בפרוטוקול. אז אני רוצה לשאול אותך דווקא על העמדה של היועץ המשפטי של הכנסת, שנתן חוות דעת, ירון הביא ככה את הנקודות המרכזיות מתוך חוות הדעת הזאת, אבל הוא לא מתנגד, ובעבר שמענו את יאל ינון מתנגד לחוקים שהוא חשב שיש איתם בעיה חוקתית. אז יש כנראה עמדה שאומרת שאפשר להכיל את החוק הזה בספר החוקים, ובהינתן שאין, אולי שאין ברירה אפילו, להפעיל את החוק. אני אמרתי גם בדיון וגם לאייל עינון שישב שם, אני מצרה על זה שבה הוא לכאורה הלביש את זה כאיזה דיון חוקתי שצומח מתוך ועדת החוקה, כי זה לא ראוי שזאת תהיה הצעה ממשלתית. זאת הצעה ממשלתית, זה לא דיון בוועדת חוקה, זה הצעה ממשלתית שסלומיאנסקי קיבל טלפון מגרמניה להפעיל את את המסלול הזה, וככה זה נעשה. שנוסחה על ידי השר אלקין, צריך לומר. ההצעה המקורית נוסחה על ידי השר אלקין. שאף היה בדיון הקודם בוועדה, זה פשוט ההפך מהפרדת רשויות. יש לזה... אבל חברת הכנסת לבני, אני רוצה להקשות עלייך בעוד סוגיה. שאלנו מקודם את דוקטור פוקס מהמכון הישראלי לדמוקרטיה. סעיף 7א קיים בחוק, קיים בכל מה שקשור לוועדת הבחירות המרכזית. נכון. אז אם הוא קיים לפני הבחירות, למה שהוא לא יהיה קיים גם אחרי הבחירות? מה בעצם ההבדל הגדול? מה הרעש הענק? יש שני דברים. קודם כל, אני תמכתי בסעיף 7א, גם בתיקונים שהיו בו. אני גם הובלתי את עמדת המחנה הציוני לפעול כך נגד חנין זועבי, שלא תעמוד בכלל לבחירה. יש הבדל תאומי בשלושה דברים. אוקיי. דבר אחד, לפני הבחירות עדיין הם לא נבחרו. הציבור ששוקל להצביע להם יכול להצביע למישהו אחר, מאחר שהם לא ברשימה. אז זה לא שלילה לאחר מעשה. הדבר השני, זה נעשה עם פיקוח של בית משפט. ועדת הבחירות קובעת, ואחר כך זה עובר לבית משפט. כאן זה אוי לי מייצרי, אוי לי מיוצרי. אני, כרגע הצעת החוק לא כוללת שום פיקוח, אלא רק הכנסת מתכנסת. אני גם לא רוצה להכניס את בגץ לתוך הדיונים האלה, אם נגיד זה יוסף אחרי. הרחק המודח יש סמכות לערער בפני בית המשפט העליון. כי זה דבר שהוא דבר בעייתי, והדבר האחרון, שזה דבר שאני אחזור עליו עם הרבה מאוד חוקים שקורים עכשיו. זה לא דיון שבא מהכלום, שעכשיו אנחנו עושים איזה דיון תיאורטי בשאלות חוקתיות במדינת ישראל. יש כאן קמפיין
של ראש ממשלה, שירכיב ממשלה באותו צבע שהוא רוצה, שזאת זכותו, אבל שמבקש להפוך את הדמוקרטיה הישראלית למשהו אחר. אני הובלתי בעולם את הרעיון שהדמוקרטיה זכותה להתגונן. אני לא יודעת אם ראיתם, היה פרסום עכשיו של המיילים שקיבלה הילרי קלינטון, אחד היה ממני, שבו אני אומרת שצריך להוביל בעולם את אותה תפיסה שקיימת כאן. שמי שהם לא מקבל עליו עקרונות דמוקרטיים, מי שמשתמש בטרור ואלימות, לא יכול להשתתף בבחירות. אבל מה שקורה כאן, דרך אגב, לא רק בחקים האלה, ניסיון של ראש ממשלה להשתלט על תקשורת, לפגוע בבית המשפט העליון, לפגוע בשומרי הסף, ולפגוע בכל מי שלא חושב כמו, ולכן הדיון הזה לא יכול להתקיים במנותק מהטרנד הזה, שאני אעמוד מולו ללא שום איסוס, גם אם יאשימו אותי שאני מגינה על ערבים ושמאלנית, מה שאתם רוצים. יש רגעים גם בחיי נבחר וגם בחייה של אומה, שצריך להילחם על הדברים האלה. כן, וזה לא מפחיד מעצם העובדה שאת התנגדת למועמדות של חנין זועבי, ואולי תתנגדי גם למועמדות של בלד בבחירות. אני מראש אומרת לך. את חושבת שבלד, אגב, צריך לפסול את המפלגה? אני חושבת... אם יש בחירות מחר בבוקר. זה כל דבר מבחן של מה שנעשה. מאחר ואני חושבת שעלייה על המרמרה, וההתנהלות מול חיילי צה"ל, זה יש בהם תמיכה בטרור במעשה, אני לא צריכה על רמזים. ומאחר והתפיסה של בל"ד היא תפיסה שמהותית, על פי הבנתי, מנוגדת לתפיסה של יהודית ודמוקרטית, אני בהחלט תמכתי בפסילה מראש. אבל היום אני חוזרת ואומרת, גם בגלל שזה חלק מהטרנד הזה, וגם בגלל שזה נעשה בדרך הזאת של סוג של תוכנית ריאליטי, אני נגד. להבנתך, נמרצות. להבנתך, מי שבעד מדינת כל אזרחיה, שזה חלק מהמצע של בל"ד ומהאג'נדה שלהם, הוא בהכרח שולל מדינה יהודית ודמוקרטית? לא, זה דיון. אני בעד ישראל יהודית דמוקרטית. אנחנו מייצגים את המקף המחבר. אני לא רוצה אותה יותר יהודית מדמוקרטית, ולא יותר דמוקרטית מיהודית. אבל זה חלק מדיון שצריך להתקיים לפני בחירות. אוקיי, בואי נדבר עכשיו באמת על מה שקורה בעולם, וזה סיפור ה-BDS והמאבק שככה הוצף אתמול בגלל אותן כרזות שהיו ברכבת התחתית של לונדון, כן. וקרב הקרדיטים בין יאיר לפיד כולם לבין... כולם יכולים ליהנות. לבין בנימין, כן. כן, גם את נהנית מזה? מה? גם את נהנית לא, מזה? לא, מבחינתי אני לא נכנסת לוויכוח. שואלת אחי רוני, מה את לא התקשרת לראש עיריית לונדון? לא, אני מנהלת קמפיין גם בנסיעות וגם בכל מקום בעולם נגד ה-BDS, אני גם נוסעת לחול עוד 10 ימים, שבועיים, גם נגד ה-BDS, גם נגד אנטישמיות, אני גם בשוודיה, גם בגרמניה, אבל העניין שלי חשוב לומר אותו בעניין הזה. ה-BDS שוללים את עצם קיומה של מדינת ישראל, הם מבודדים את מדינת ישראל, למה? כי מצטרפים אליהם אנשים שמתנגדים למדיניות של הממשלה, ואז הכלי שלהם זה אותם חרמות שה-BDS בעצם מייצר. ישראל צריכה לפעול הפוך, וזה לא עניין של הסברה. זה עניין של מדיניות. ברגע שתהיה כאן מדיניות נכונה, אנחנו נוכל לבודד את ה-BDS מאותם אלה שכרגע מצטרפים אליהם מתוך טעות. באמת, זה דבר שחייבים להפריד. אנחנו צריכים לבודד את ה-BDS משאר האלה שמצטרפים אליהם. לא כל העולם אנטישמי, לא כל העולם BDS, יש מה לעשות. ואם כבר דיברנו על מה שקורה עכשיו בוועדת חוקה, ישראל היא לא מדינת אפרטייד. ואנחנו גם נפעל שהיא לא תהפוך למדינת אפרטייד, כי אנחנו ניפרד מהפלסטינים. לא יהיה מצב של גם וגם. אבל כל החקיקה הזאת, זה בדיוק הכלים שה-BDS משתמש בהם, כדי להוכיח, הנה, הם עכשיו יושבים, כדי להעיף את המיעוטים או את הערבים מהכנסת. למה זה טוב? זה תורם, שמישהו יגיד לי שזה תורם גרם אחד למלחמה בטרור. זה עובד הפוך. הוא לא יודע לתת פתרונות למלחמה בטרור, אז הוא מוצא אויבים מבפנים. אולי, זה לא עוזר למלחמה אולי, בטרור. אני חוזר לנושא הקודם. אולי כן. בסוף בסוף יש גם איזושהי משמעות לאמירה דמוקרטיה מתגוננת. כי את בעצמך ציינת פה עכשיו כמה אירועים שהם... מבחינתך, תמיכה בטרור, עלייה על המרמרה והאמירה של הם לא טרוריסטים, ועלייה על המשט של באסל רטס, ובית המשפט העליון, כל הזמן... אני רק מספיק מודעת גם לתפקידי וגם להפרדת הרשויות, להבין שיש לי עמדה, אבל יש מה שנקרא גם מערכת משפטית. אני יכולה להביע את עמדתית, וזאת אני עושה גם נגד כל הפעולות שלהם. אתה יודע, אני
אספתי, את כל העניין של הדמוקרטיה המתגוננת, אני אספתי את כל החוקות בעולם כדי להוכיח לעולם המערבי, שדמוקרטיה זה לא רק ללכת ולהצביע, אלא שאנחנו חייבים ללמוד מניסיונות איומים, גם של שימוש בדמוקרטיה על ידי ארגוני טרור. בין זה לבין מה שנעשה עכשיו, זה שני עולמות שונים. בכל זאת אני רוצה לחזור למאבק הקרדיטים ולמה שמדינת ישראל עושה, או לא עושה מספיק בעולם. היא לא עושה נכון, זה לא שאלה של כמות. היא פשוט לא עושה נכון. הציבור חושב מה, יאיר לפיד עושה נכון ונתניהו לא? אני הולכת, אני לא... הרצון של... לא, כי הנה... זה קשה מאוד להוציא מנה שיאיר לפיד עושה משהו. לא, כי לפיד אמר שהוא הרים טלפון לראש עיריית לונדון, ובעקבות הטלפון הורידו את המודעות. בואו נעסוק במדינת ישראל, ולא במי שרוצה למצב את עצמו כשר חוץ. בסדר, בואו נעסוק במדינת ישראל. יש כאלה שחושבים... הוא מוכיח שלמרות שהוא באופוזיציה, הוא מתפקד אולי בזירה הבינלאומית. אבל אני... תסלחי לי, אבל אני לא ארד למגרש שלי. הנה, גם אני נוסעת בעולם מגנה, לא פחות טוב, אולי יותר טוב, כי אני כבר הייתי שרת חוץ, אז אני יכולה להשתמש גם בניסיוני. זה, אני לא אהיה שם. אני כן רוצה לומר משהו עקרוני. הרבה מתושבי... טוב, אני אתאפק. לא, למה? לא, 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 זהו שאני אתאפק, לא. למה? לא, זה, אני אתאפק. זה המקום דווקא לא לשמור. אבל אני אומר את הדברים שהם כן חשובים לעניין. יש הרבה אזרחים ישראלים שבטוחים שאם רק הייתה לנו הסברה, רק נשלח איזה מישהו שנראה טוב, דובר אנגלית טוב, והוא כבר יסביר להם. באופן עמוק, כל עוד המדיניות של הממשלה או לא ברורה, או שמה שרואים בחוץ זה את החקיקה האנטי-דמוקרטית, מאוד קשה ללכת ולהגיד שאני עושה את זה. ישראל היא הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון שזה מה שקורה. מאוד קשה להגיד, אנחנו תומכים בשני מדינות לשני עמים, שאחרי שראש הממשלה אומר את זה, בנט רץ ואומר, לא, זה משהו, זה פרטי. אנחנו נגד. זה מאוד קשה לדבר על הרצון להיפרד מהפלסטינים שקיים בקרב הציבור והוא קיים, כשבמקביל מדברים על סיפוח. לכן, מה שנדרש זה שינוי מדיניות. אז אחרי שאמרת את כל הדברים האלה, מה את עושה במסעות ההסברה שלך? אני אומרת את הבסיס, את הערכים של מדינת ישראל. אני מסבירה שהסכסוך... ואז את נאלצת להזדהות עם הביקורת על מדינת ישראל. לא, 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 ממש לא. אני עושה, זה בדיוק מה שאני עושה. אני אומרת, גם לי יש ביקורת על מדיניות הממשלה. אבל ה-BDS נגד עצם קיומה של מדינת ישראל, הם לא מקבלים את הזכות של העם היהודי למדינה משלו. הם לא מקבלים את הזכות שלנו להגן על עצמנו. אני נלחמת על זה שצהל הוא צבא מוסרי, ולכן אני שמחה שרמטכ"ל צהל אומר את מה שהוא אומר, כי זה בדיוק מייצג את מה שאני אומרת, ולא גברת, סליחה על הגברת, ולא ציפי חוטובלי, סגנית שרת החוץ, שטוענת שזה מה שפוגע. אני עושה את זה באמונה שלמה, כי בסוף מדינת ישראל זכותה להגן על עצמה, זכותו של העם היהודי לחיות בה, זה העיקר. רק שאני אומרת, חברים, יש לכם ביקורת על מדיניות הממשלה? גם לי יש. זה לא שייך לחרמות, זה לא שייך לאלף ואחד דברים שה-BDS עושים, ולכן אני דווקא באירועים שאני עושה, מבודדת את ה-BDS, פועלת נגד אנטישמיות. זה נשמע כמו אפשרות פוזיטיבית להצטרף אולי לממשלה כשרת חוץ, זה התפקיד פנוי. אני ממש מציעה לכולכם להבין שתפקיד זה דבר חשוב. לא, גודל השעה וכדומה, לא בציניות. אני מעולם לא חיפשתי תירוצים של הדברים האלה. גודל השעה מחייב שינוי מדיניות, הוא לא מחייב לקחת תפקיד על מנת לייצג מדיניות שאני חושבת שמובילה את ישראל למקום רע. זה אפשרי בכלל עם נתניהו? סליחה? יש לזה התכנות עם ראש הממשלה בנימין נתניהו? לצערי לא. הייתה כזאת בממשלה הקודמת. מאז צוק איתן, כשהוא חטף ביקורת מימין, הוא החליט... גם החוק הזה, זה חוק של ליברמן מהכנסת הקודמת. היה חוק הזה, רק הייתי אז שרת משפטים ומנעתי אותו. אגב, אתם לא מצטרפים ליוזמה של ליברמן ולפיד בשבוע הבא, יש פה כינוס גדול בעניין ה-BDS, אתם מחוץ ל... אנחנו פועלים בכל מקום נגד, גם נגד ה-BDS, גם נגד אנטישמיות, וגם מבהירים שיש... לא, אני צריכה תורה על שיתוף הפעולה באופוזיציה, בין לפיד ובין ליברמן, ואתם לא שותפים. נאמר זאת כך. כולנו שותפים להבנה שמדיניות הממשלה היא מדיניות רעה, ושמדינת ישראל נמצאת בבידוד. אנחנו מציגים אלטרנטיבה רעיונית ודרך אחרת, שיכולה להוציא את מדינת ישראל מהבידוד, לא רק בהסברה, אלא גם בשינוי מדיניות. שאלה אחרונה ממש פוליטית, נוגעת לסקרים שהתפרסמו במהלך סוף השבוע, ומלמדים על כך שהמחנה הציוני יורד במספר המנדטים, מגיע לכדי 15 מנדטים, ואתם מאבדים בעצם את הכוח שלכם לטובת יאיר
יאיר לפיד, שוב יאיר לפיד, שצובר לעצמו שוב תאוצה, ומספר מדד שלו עומד על 18 בערך. אני אדלג על התשובה הקבועה, שהיא גם הוכחה כנכונה בבחירות, שסקרים, ולא צריך להאמין להם. לא, אני חושבת שהמחנה הציוני צריך למתג את עצמו. צריך להגיע למקסימום של ציבורים. מתי זה צריך יקרה? להציג, דרך אגב, אנחנו עושים את זה. אני עושה את זה מספר ערבים בשבוע, ואנחנו צריכים אבל לעשות את זה באופן שזה לא נמשך פנימה לתוך דיונים פנימיים במפלגת העבודה כפי שהיה, לצערי, אלא זה ממקם את המחנה הציוני, לא מי ידבר דומה יותר למה של הממשלה יש להציג, שזאת זה אופציה אחרת, אלא להציג את הנרטיב שלנו, את הדרך שלנו, את הסיפור שלנו, ולא עשינו את זה אני מספיק. אני אשאל אותך לא כרחילות, אבל יכול להיות שיצחק הרצוג הוא לא המנהיג שיכול לסחוף אחריו את המחנה הציוני ואת הרעיונות האלה שאת מדברת בשמם? אנחנו נמצאים לפני התהליך שאנחנו צריכים לעשות. אני בהחלט מודה, אני חושבת שאני גם אמרתי את זה במערכת הבחירות, אני חושבת שהוא אדם שיכול לעשות את זה. עדיין לצערי, את חושבת? לצערי, כן, לצערי אחרי הבחירות הייתה תקופה שבה נדמה היה, לא רק נדמה, הוא גם אמר את זה בקולו, וגם שאולי, האם מצטרפים, האם נשארים באופוזיציה, אני חושבת שהיום זה חתוך, זה מאוד ברור, ועכשיו אנחנו צריכים לעסוק בדבר העיקרי. יש לנו דרך אחרת, שונה לגמרי מדרכה של הממשלה, ואנחנו צריכים לשכנע את הציבור שזאת גם הדרך שנותנת מענה לטרור, והפתרון לא נמצא ימין על הממשלה, אלא נמצא אצלנו. הרבה עבודה יש לעשות. ציפי לבני, דווקא בגלל העניין הזה, זאת הייתה שאלה אחרונה, לא? לא, אז הנה, שאלה אחרונה, באמת, דווקא בגלל המצב הזה, של המצב הביטחוני הרעוע, 5 חודשים, 6 חודשים של גל טרור, היה מצופה שאתם כרשימה שנתנה אלטרנטיבה בבחירות האחרונות, תצליחו לטפס, וזה קורה בדיוק בכיוון ההפוך, וזה מה שאנחנו שואלים אותך, למה? אני ככה, כי לא, ככה זאת לא הייתה התשובה, ככה זה לא תשובה, יש ספר כזה. כי לצערי חלק מהציבור נדמה לו שהפתרון של הימין יש מונופול על ביטחון, ולכן מי שמדבר יותר חזק הוא זה שיכול לספק את הפתרון, ולכן יש יותר נהייה לכיוון של בנט וליברמן. יאיר עצמו גם כן מדבר באופן קצת יותר דומה לממשלה. אנחנו צריכים לבוא ולומר, הפתרון נמצא אצלנו. אין רק צבאי, בלי מדיני. גם הצבא אומר את זה. זאת אומרת, תנו לצהל לנצח, זה לא רק שצהל יפעל ביותר כוח, אלא לשלב את הצבאים המדיני, וזאת האופציה שלנו. הבעיה שרעיונות, גם אם משווקים בצורה נהדרת, זה לא מספיק לציבור, וצריך דמות. ובעניין הזה, כנראה המחנה הציוני קצת חלש. גם הסיפור של הדמויות, האם אני, המונופול על ביטחון לא רק איננו בימין, הוא לא רק בידי גברים, לא רק בידי כאלה שיש להם טון בריטון, ואין גם גובה מינימלי לטיפול בענייני ביטחון. חברת הכנסת ציפי לבני, תודה רבה לך. תודה.